מתרגיל בית שנשאלתי בפייסבוק. נתון הטור 1 חלקי n מינוס 1 בחזקת n ועוד 1, בואו נרשום את זה, sx שווה לסכום n מ-1 עד אין סוף של מינוס 1 בחזקת n ועוד 1, 1 חלקי n ועוד 1 x בחזקת n. מצאו רדיוס התכנסות, תחום התכנסות, לבדוק בקצוות, למצוא את סכום הטור. אז תחום התכנסות 2, סכום הטור, ו-3, אינטגרל מ-0 עד חצי של sx, להביע אותו כטור. אוקיי, אלה שלושת הדברים. אז קודם כל, תחום ההתכנסות. שימו לב שה-an שלנו הוא כל הסיפור הזה, אבל an בערך מוחלט הוא רק הביטוי הזה. זה an בערך מוחלט. ורדיוס ההתכנסות לפי נוסחה, r זה הגבול, כש-n שואף לאינסוף, של an חלקי an ועוד 1. במקרה שלנו זה הגבול, כש-n שואף לאינסוף, של 1 חלקי n ועוד 1, חלקי 1 חלקי n ועוד 1, ועוד 1. זה שואף ל-0, זה שואף ל-0, לכן רדיוס ההתכנסות הוא 1. מה קורה בקצוות? אז תחום ההתכנסות הוא 0, מינוס 1, 1. התחום ההתחלתי, אנחנו עוד לא בדקנו בקצוות. אבל מה קורה בקצוות? שימו לב שהטור שלנו, האיברים שלו, הם 1 ועוד 1 חלקי n. איברי הטור בערכם המוחלט, גדולים מ-1. שוב, מה זאת אומרת איברי הטור גדולים מ-1? אם אני מציבה, כמובן האיברי הטור תלויים ב-x, אבל אם אני מציבה במקום x 1, x שווה 1, או x שווה מינוס 1, אני מקבלת טור, לא משנה אם הסימנים מתחלפים או לא. איברי הטור בערכם המוחלט גדולים מ-1. לכן הסדרה כסדרה לא שואפת ל-0, ולטור אין סיכוי להתכנס. גם אם הוא טור של סימנים מתחלפים, הסדרה לא שואפת ל-0. אז עבור x שווה 1 או x שווה מינוס 1, מתקבל טור מתבדר. זה נקרא שהתנאי ההכרחי להתכנסות של טור לא מתקיים. טור מתבדר, תנאי הכרחי שהגבול של הסדרה ישאף לאפס לא מתקיים. לכן תחום ההתכנסות הסופי מבחינתנו הוא מינוס 1, 1, לא כולל מינוס 1 ולא כולל 1. זה תחום ההתכנסות. מה עם סכום הטור? אז איך נראה הטור שלנו? בואו נכתוב אותו עוד פעם. יש לנו סכום, n מ-1 עד אינסוף, מינוס 1 בחזקת n ועוד 1, 1 ועוד 1 חלקי n כפול xn. אם נפרק אותו לשני סכומים, נקבל מינוס 1 בחזקת n ועוד 1 כפול x בחזקת n, ועוד n מ-1 עד אינסוף, מינוס 1 בחזקת n ועוד 1, x בחזקת n חלקי n. פירקתי אותו לשני סכומים. אם נסתכל על דף נוסחאות שיש לכם, שימו לב שלן של 1 ועוד x זה בדיוק זה. זה בדיוק הטור הזה. לכן הרכיב הזה הוא לן של 1x, זה פה x בחזקת n. כן, x בחזקת n. הרכיב הזה הוא לן של 1 ועוד x. כמובן אנחנו מדברים רק, עכשיו אנחנו מדברים רק בתחום ההתכנסות. מה עם הרכיב הזה? אפשר להציג אותו בתור n מ-1 עד אינסוף של מינוס, מינוס 1 יוצא החוצה, מינוס x בחזקת n. בסדר? אז מה זה מינוס x בחזקת n?
זה דומה לטור הזה, אם הייתי מציבה במקום x מינוס x. בסדר? אם אני מציבה במקום x מינוס x, אני מקבלת את הטור 1 חלקי 1 מינוס מינוס x, שזה 1 חלקי 1 ועוד x. אז אני לרגע מסתכלת על הטור 1 חלקי 1 מינוס מינוס x, שזה 1 חלקי 1 ועוד x. איך נראה הטור הזה? זה סכום n מ-0 עד אינסוף, מינוס x בחזקת n, שזה אומר 1 מינוס x פלוס x בריבוע, מינוס x בשלישית וכולי. זה הטור 1 חלקי 1 ועוד x. לנו יש את הטור הזה, אבל מוכפל במינוס ובלי האחד. בסדר? אז מה זאת אומרת? זאת אומרת, אני צריכה לקחת את הטור הזה, להכפיל אותו במינוס, ולהוריד ממנו אחד. לכן הטור הזה שווה למינוס של 1 חלקי 1 ועוד x, פלוס 1. מינוס של 1 חלקי 1 ועוד x יהיה החלק הזה, אבל עם פלוס מינוס פלוס מינוס. זאת אומרת, מינוס של 1 חלקי 1 ועוד x יהיה כל זה, עם מינוס פלוס מינוס פלוס. ואחרי שאני אוסיף 1, אז ה1 הזה הולך להצטמצם. אז אם זה לא ברור, אתם יכולים לנסות לפתח את זה בעזרת הדף נוסחאות, ולפתח את זה, להציב n שווה 1, 2, 3, ולראות שמתקבל אותו טור. לכן התשובה הסופית היא ln של 1 ועוד x, ועוד 1, מינוס 1 חלקי 1 ועוד x. אז זה התשובה לסעיף השני. הסעיף השלישי, רוצים למצוא טור שמתכנס לאינטגרל של הטור שלנו. אז בואו נעשה את זה. אז אינטגרל מ-0 עד חצי של Sx dx שווה לאינטגרל של סכום n מ-1 עד אינסוף מינוס 1 בחזקת n ועוד 1 x בחזקת 1 ועוד 1 חלקי n x בחזקת n dx. אינטגרל בין 0 לחצי. כי כל זה, זה Sx. לפי משפט שראינו, אינטגרציה איבר איבר, אנחנו יודעים מה אומר המשפט. המשפט אומר שבמקום לעשות את האינטגרל על כל הביטוי הזה, אפשר להכניס אותו לתוך הסיגמה ולעשות אותו רק על הביטוי בתוך הסיגמה, בגלל שהאינטגרל הוא לפי x, מבחינתנו זה אומר שאנחנו עושים אותו רק על ה-x בחזקת n. אז מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים סכום n מ-1 עד אינסוף, מינוס 1 בחזקת n ועוד 1, 1 ועוד 1 חלקי n, כפול אינטגרל הדבר הזה, שזה x בחזקת n ועוד 1, חלקי n ועוד 1. x בחזקת n ועוד 1, חלקי n ועוד 1, כל זה בין 0 לחצי. אם אני מציבה 0 הכל מתאפס, ואם אני מציבה חצי, אני מקבלת את הטור המבוקש, שזה סכום n מ-1 עד אינסוף, מינוס 1 בחזקת n ועוד 1, 1 ועוד 1 חלקי n, חצי בחזקת n ועוד 1, חלקי n ועוד 1, ואת הסידור האלגברי אני כבר אשאיר לכם. אז אני מקווה שזה עזר, זה היה קצת מהר, אם יש שאלות ספציפיות, אז תשאירו לי הודעה בפייסבוק. אתם יכולים גם לכוון אותי לדקה הספציפית בסרטון שהייתה לכם בעיה. יאללה, צ'או.